אומר הילקוט שמעוני, ויקח קורח, אמרו חזל, שלקח מקח רע לעצמו. שואלים חזל, מה הוא לקח איתו קורח? הרי הגמרא אומרת שקורח, אחרי שחלק על משה רבנו, מה קרה לו? פתחה האדמה את פיה, בלעה את קורח, את כל האנשים שהיו איתו, כל מה ששייך לקורח, גדולים, קטנים, טף, כולם, ולא רק זה, אומרים חזל שאפילו חפצים שהיו שייכים לקורח, את, דף, כל מיני דברים כאלה מסביב, גם כן הכל נבלע באדמה. למה? איפה שיש מחלוקת, את זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. את זה הוא משמיד מלכתחילה. שואלים חזל, מה הקורח לקח איתו? איזה מקח טוב הוא לקח איתו? הרי אם אדם עכשיו נכנס לחנות, קנה עכשיו נגיד חצי קילו עגבניות, שהעגבניות האלה במקום שיהיו עגבניות אדומות טריות, הפכו כבר לכתובות וירוקות והכל נוזל והכל לא טוב. זה לא מקח רע. הוא לא קנה שום דבר, הוא לא יכול לעשות עם זה שום דבר. אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, שיש כלל גדול. שם שמיים תמיד הולך להתקדש בעולם. אבל יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה על ידך, אפשרות שנייה זה על גבך. נסביר. יש במלכים א' י' ח' כתוב על כל העניין של אליהו נביא ונביא הבעל. הם החליטו, פעם הם פה, פעם הם פה, אליהו הנביא מגיע ואומר, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם השם הוא השם, אז בואו. אבל אם לא, אז תלכו למקום אחר. אמרו, בואו נעשה ניסיון. לקחו שני פרים, ואמרו, בואו נצעק, נשים אש, ובואו נראה אותו קורבן שיבוא מן השמיים, אש מהשמיים, שתאכל את הקורבן הזה, זאת אומרת שיש את האלוקים. היו שם שני פרים. הפר הראשון שנבחר להיות עם אליהו הנביא, הפר השני היה צריך ללכת עם נביא הבעל, אבל הפר השני לא רצה ללכת. אליהו הנביא בא אליו ואמר לו, תקשיב, כמו שהולך להתקדש שם שמיים על ידי הפר הראשון, גם על ידך הוא התקדש, אל תדאג. אמר לו, אני לא רוצה. מה עשה אליהו הנביא? לקח אותו בכוח, ועדיין התקדש שם שמיים, אבל לא על ידו, על גבו. עצם זה שראו את הפר הראשון של נביא הבעל, שלא יצא עם זה שום דבר, ועם הפר השני של אליהו הנביא שכן יצא, אז אצלו יצא קידוש השם, ופה גם יצא קידוש השם, אבל זה על ידו וזה על גבו. אומר הרב דסלר זצ"ל, שברגע שאדם מוסר את הנפש שלו על משהו, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו. דוגמה, פרעו התקדש עם שמיים על גבו. איך? בסוף כולנו ברוך השם קוראים כל פעם בפסח, איך אומרים, למען תספר באוזני בנך ובן בנך וכדומה. אז יצא קידוש השם על גבו. המן הרשע שאומר את הגמרא שזכה שמבני בניו ישבו וילמדו תורה בבני ברק, קרא קידוש שם השם. אבל איך? על גבו. קורח היה בטוח שגם על ידו הולך להיות קידוש השם. איך? על ידי שמואל. מה אנחנו אומרים בערב שבת? משה ואהרון ושמואל בקורא שמו. זאת אומרת ששמואל שקול כמו משה ואהרון. קורח אומר, רגע, אם שמואל הצאצא שלי, הנכד שלי, הנין שלי, הולך להיות יותר גדול משה ואהרון, אז למה משה ואהרון באים לוקחים פיקוד? הולך ונלחם נגד משה רבנו. ואומרים חז"ל שקורח לקח מקח רע לעצמו, לא לקח כלום, הוא קידש את השם במותו, אבל זה היה מקח רע. לכן פה אנחנו רוצים להגיד כמה חשוב להיות תמים תהיה עם השם אלוקיך. אל תיכנס למחלוקות, אל תיכנס לכל מיני מריבות, איפה שאתה יכול תברח מהדבר הזה. ולא רק זה, עדיף ששם שמיים יתקדש על ידך ולא על גבך. וככל שתגרום לקידוש השם, אם זה שאתה עכשיו נוסע באוטו ופתאום עוצר ועוזר לאיזה מישהי ככה לחצוך את הכביש, איזה מישהי מבוגרת, ופתאום עוזר לזה ופתאום עובר, ומסתכלים עליך ברחוב, מסתכלים עליך, אומרים תראה זה יהודי, שם שמיים יתקדש על ידך. לכן כמה חשוב העניין הזה של עזרה לזולת, עזרה לתלמידי חכמים, עזרה לכל מי שיכולים לעזור להם, במיוחד שאנשים רואים את זה מסביב, נהיה קידוש שם שמיים. ברוך הוא אומר לעולם, אמן ואמן.